אמר רבי יוחנן, אומר רבי יוחנן הקדוש, הלבוש שלי הוא הכבוד שלי. אמר רבי יוחנן, אם יש דבר שאני יודע שבזכותו יכבדו אותי, זה הלבוש שלי, המלבוש שלי. אומרת הגמרא, הלבוש של האדם זה בעצם מיהו הבן אדם. נכון, לפעמים הלבוש מטעה, לפעמים בן אדם מתלבש בצורה מסוימת ואתה לא מזהה מיהו, אבל הרוב הלבוש הוא לא מטעה אלא הוא מראה ומגלה. מי שלומד קצת מושגי, קצת ממושגי התורה והתלמוד והלימוד, יודע שבכל התורה יש מושג שנקרא כלל ויוצא מן הכלל. אני לוקח את הכלל. כשמדברים בשיעור על דבר מסוים, לא אומרים שכולם כאלה, חס ושלום. אנחנו אומרים הרוב כאלה. זאת אומרת, רוב הצבעים, הבגדים שלהם מלוכלכים בצבע? אמת? רוב האורחי דינים לבושים שחור לבן? רוב החרדים לבושים שחור לבן? רוב הרבנים יש להם ז'קט וכובע? רוב המצילים יש להם מכנס של אנדר ארמו קצר בלי חולצה? כן, לא, אני רוצה לזרום איתך מגע שנייה אחת. רוב, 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 רוב. רוב הנשים האורחות דין, הן מתלבשות בצורה שאתה מזהה שזה איזה עורך הדין או איזה אשת הייטק או איזה, אתה מזהה אותם, נכון? בוא נגיד שרוב הרבניות יש להם כיסוי ראש וחצאית פליסה וכו', נכון? רוב, רוב, נכון? רוב, כן. זאת אומרת, אתה רואה שאני ואתה מקטלגים בן אדם מסוים לפי הלבוש שלו. כאילו לפי הלבוש שלו אני מזהה אותו. כשאני רואה אדם עם כובע צהוב בבניין, אני יודע, זה המהנדס או האדריכל, לא משנה מה הוא. אני מזהה אותו לפי הלבוש שלו. כשאני רואה אדם שיושב בשולחן, והוא עם גורמט זהב, וזה זהב, וגורמטים, וזה, אז אני רואה אותו אח של אבי ביטר. כן, אני מזהה אותו מאיזו אוכלוסייה הוא בא לי, נכון? ושהוא יושב בשולחן, ויש מסביב שומרי ראש, הוא יושב עם פולשרקים, וזה, ו... אבו, ככה כזה, כבד בדיבור כזה, וזה, אז אתה יודע, מלווברים, נכון? כאילו, נכון, ושאדם, נכון, אתה יודע, אתה רואה היום את כל האלה, עם הטימקסים נוסעים, ויורד לך עם הנייק החדשה של ה-C27, וזה, אז אתה אומר, טלגרס, כאילו, אתה יודע לזהות, נכון? כאילו, יודעים לזהות אותם, נכון? כאילו, נהג של ברינקס, אתה רואה את החולצה, אתה יודע, ברינקס, נכון? הבגד בוגד באדם, הוא מראה מי אדם. אמר רבי יוחנן, הכבוד שלי זה הלבוש שלי. שלבושו של האדם הוא הכבוד שלו. אתם יודעים, שרוצים להציג אישה שעובדת בנערת זה, או שבבית זה, או שעומדת בצומת של זה. אז רק תענו לי אתם, לא אני. איך היא מתלבשת? צנוע או חשוף? חשוף. חשוף? בטוחים? למה היא מתלבשת חשוף? כי מה היא רוצה להציג שהיא עובדת או שייכת לתחום ה? ופה באים רבותינו ואומרים שאישה מתלבשת לפי מעמדה. זאת אומרת, היא מתלבשת לפי מה שהיא רוצה להעמיד את עצמה במקום הזה. זאת אומרת, אישה שרוצה שיביטו עליה שהיא יפה, יהיו בואים בה אחרי ש... בכללי, אישה כזו, כדי שיביטו בה, או ירצו בה, או יחשקו בה, או לא יודע, יתחילו איתה, או יפלרטטו איתה, או מה היא עושה? היא מצטנעת, או פחות מתלבשת, אם בכלל? פחות מתלבשת. זאת אומרת, השלב הראשון שאומרים רבותינו, שגבר בוחר אישה לחיים, יבחר את מלבושה של אותה אישה. יבחר איך היא מתלבשת, וכך נאמר, איך מתלבשת ולאן הולכת, איך מדברת ואיך אוכלת, ממה מתביישת וכמה מכובדת. זה שישה דברים שזה יסודות של האישה. איך את מתלבשת? אם את מתלבשת בצורה לא צנועה, זאת אומרת, כמו שעכשיו העדתם שלא צנועה, היא מתלבשת שהיא עובדת במקומות כאלה, אז זאת אומרת שאין לה את הכבוד העצמי שלה. אנחנו בתור גברים יודעים שאנחנו מסתכלים על אישה, שאישה, אותה אישה, מתלבשת צנוע, ומולה יש אישה שמתלבשת בדיוק אותם פנים, אותו צורות גוף, אבל ממולה אחותה התאומה הסיאמית, היא מתלבשת בשונה ממנה. בתור גבר,
שרואה שתי נשים דומות, רק זאת עם לבוש מינימלי, וזאת לבוש מקסימלי. זאת אומרת, שאני אומר מקסימלי, זה חצאית עד הרצפה, לא צמודה לגוף שלא מבליטה את האיברים. זה חולצה רחבה שלא מבליטה את האיברים. זה חולצה ארוכה שלא חושפת את השוק או את האיברים, או את המרפק או את היד, או את המקומות האסורים. זה השיער שהוא לא פזור, צבוע ומנופח, אלא אסוף. נעליים שהם לא עקבים של 40 סנטים, אלא נעלי בובה, שטוח, נסיכה, בת ישראל קדושה. כשאתה מסתכל על זה, ואתה מסתכל על אישה, אפילו על הפנים שלה, אחת עם אודם אדום, והשנייה בלי אודם. מה יותר מושך? אודם אדום או זאת בלי אודם? אותה שפתיים. מה מושך אותנו הגברים יותר? אודם. אודם. מה מוריד מאיתנו את הערך כלפיה יותר? זאת אומרת, לא מעריך, אנחנו מסתכלים עליה בצורה שונה. זאת אומרת, מסתכלים עליה בצורה של בשר ודם. זאת עם האודם או זאת בלי האודם? זאת אומרת, כולם פה מבינים שהלבוש של האדם הוא בעצם מה שגורם לו בסוף לבגוד באדם. אין בעצמו, אין במי שנמצא איתו. זאת אומרת, אם אשתך מחר תלך למקום עבודה, לא משנה כרגע, לא נכנס כרגע לאיזה מקום עבודה, שזה גם השלב הבא. אם אשתך מחר תלך למקום עבודה ראשית, שהיא לבושה, אין ביגוד חשוף, אין צורת איברים, אין קצר, אין שקוף, בלי עוד דמים, לא שיער פזור, אסוף, קודם כל הלבוש שלה. דע לך שרוב האחוזים שאף אחד לא יתחיל איתה, לא יפלרטט איתה, לא יתקרב אליה, לא ינסה לשבש לה, לא ינסה לשבש אותה. למה? כי הוא מכבד אותה לפי הלבוש שלה. הוא עושה לה כבוד לפי הלבוש שלה. אתם ידעתם על הרב שנקבל או לא, אתם ידעתם על הלבוש של כל אחד, איך הוא מייצג את עצמו. ואתם גם ידעתם שאחד שמתלבש את פרובוקטיבי, לרוב רואים את זה בסרטים שהיא עובדת במקומות לא מקומות, לא צנועים. זאת אומרת, על אחת כמה וכמה שאישה מתלבשת ככה ולא עובדת, היא בסופו של דבר אולי לא עובדת, אולי מזה לא מתפרנסת מהלבוב שלה, או מהגוף שלה. אבל בעצם היא נותנת שיחשבו עליה את מה שחושבים על זאת שעובדת שם ומתפרנסת משם. כי הלבוב שלך הוא זה מה שעושה אותך. הוא מה שמייצג את מי שאת. וככה כותב הגאון מבילנה, לבושה של האישה הוא בושתה, לכן כתוב עוז והדר לבושה, שאישה מתלבשת בעוז, עזה, מסתכלים עליי, בהדר, בידור, לבושה, מרגעון מבינה, עוז והדר, לבושה, לבושה אותיות, לא בושה, היא לא תתבייש, כי אותה אחת אם הייתה באה לעבודה, אותה אישה, עם ביגוד מינימלי, מיני, עקבים, חולצת בטן, צמוד, פתוח. אותה אישה. הבוס שלה, המעביד שלה, הפועלים שלה, העובדים שלה, הסגן, המנהל, לא משנה מי. הוא כבר לא היה מכבד אותה כמו את הזאת הקודמת שהיא. הוא כבר היה מדבר איתה ומסתכל על האיברים שלה. הוא כבר היה מדבר איתה ופחות מכבד אותה. הוא כבר היה בעצם בוגד בה. למה? בגלל הבגדים שלה. קח אותה, קח אותך, כל גבר פה, בין המבוגרים, הבוגרים שיושבים פה, בין הצעירים יותר, אתם בתור, אני בתור גבר, אתם בתור גברים, שאנחנו רואים אישה צנועה, מכובדת בלבוש שלה, אנחנו בתור גברים מכבדים אותה. אנחנו בתור גברים עושים לה כבוד. אנחנו בתור גברים נותנים לה את הכבוד שהיא השיגה בביגוד שלה. אז דבר ראשון שגבר יעשה שהוא מביא אישה, שקודם כל יביא אישה שהיא לבושה.